רובנו רוצים להיות חטובים ושרירים. והיום בתוכניתנו נדבר על כיצד לעשות תוכנית אימונים ותרגילים כדי לחטב ולעצב את הגוף. ועכשיו באמת היום בתוכניתנו, כמו שציינתי, נדבר על תרגילים ובלי חדר כושר. איך אפשר לחטב את הגוביות, להוציא את הגוביות בבטן לבנים. ועוד מעט אנחנו כאן את התדגים. עכשיו אנחנו נדגים על שרירי הבטן איך לעבוד, אז בואו תסביר לנו. לא מרגישים את הבטן. מרגישים את הגב התחתון. בדיוק, יש לי כאבים בגב תחתון. אז איך להימנע מהדבר נכון. הזה? איך אני נמנע מכאבי גב תחתון ועובד על הישר בטני? או שאנחנו נשים כדור פעילות. כלומר, הכדור הגומי האלה ש... בדיוק, על מנת ליצור לחץ, טונוס מתיחה על האפס עצמו, שזה הישר בטני. או שנעשה את זה על מזרן בצורה... נציין גם כן שיש לנו ארבע שרירים עיקריים בבטן, שזה הרקטוס אבדומינוס, הישר בטני, יש את האובליקים, האלכסונים של המותניים, אבל בואו נדבר על התרגיל שאתה... כשאנחנו עולים לכפיפות בטן, זה עניין גם של גמישות באגן. איזה דגשים חשוב שנעשה, כאילו, מבחינת העבודה, כאילו להרגיש באמת את הבטן ולא את הגב? אז אנחנו נעלה למצב של עליית מקסימום, לא מהאגן. אוקיי. עד למצב של כפיפה מקסימלית. זה עניין של גמישות, תבין. פה, בכפיפות בטן במצב הזה, הבטן עובדת מאוד חזק. שמי שמרגיש את הרעידות האלה, זה אומר שזה עובד. זה אומר שאתם עובדים מהבטן, בדיוק. הלכתי ב-2008 ללמוד בווינגייט. תחום הכושר הגופני, אחרי זה הגעתי לסיעים. אז הנה, בוא תספר לנו באמת איך אנחנו עושים באמת את תרגיל הבטן בצורה נכונה. רגליים על הקרקע בצורה כזאת, מי שיש לו קשת רחבה בגב, רגליים ב-90 מעלות, עולים למצב של כפיפה מקסימלית, זה תלוי בגמישות הירך, עולים בצורה כזאת. אחת. שתיים. במצב כזה... כמה חזרות אתה ממליץ לנו לעשות לכלל האוכלוסייה? בין 10 ל-15 חזרות. כמה סטים? 3 עד 4 סטים. זה מספיק. כמה פעמים בשבוע? פעמיים. שמעתם? אתם רוצים להיות קוביות? תעשו את העבודה הנכונה. ולא צריך 100 חזרות או 200 סטים או לעבוד כל יום, כי זה מיותר. שריר הבטן זה שריר לכל דבר. נכון. שצריך להתאושש, לנוח, בוודאי. ולהתאושש בדיוק. מעולה. בואו תספר לנו, עכשיו אנחנו עובדים על האלכסונים של הבטן, על הצדדים שלנו, כן. זה בצורה כזאת. אוקיי, כלומר, רגל על הברך השנייה. בדיוק. אוקיי. ושוב, עלייה מקסימלית, כמו בכפיפות בטן רגילות. תמיד מומלץ, אני יודע, שלכווץ את הבטן גם בעלייה, כדי להכניס את הפנימה כמה שיותר, זה נכון? בדיוק. לכווץ. ירידה איתי. כל העבודה על שרירי הבטן נעשים בעבודה איטית, לא בצורה כזאת. שדה אנחנו רואים הרבה אנשים בחדרי כושר עושים. בדיוק, וזה מה שיוצר גם כאב גב. זה מה שיוצר. צורה איטית. שאלה נוספת שאני נתקל בה אצל הרבה אנשים, כשעושים כפיפות עם שני ידיים, כפיפות בטן רגילות, כמו שהדגמת, אז יש כאלה שלוחצים ומרגישים כאבים בצוואר, אז בואו נכון. תסביר לנו כמה מילים על הנושא הזה. טיפ קטן לאנשים לגבי הצוואר, ממליץ לכם תמיד בכפיפות בטן להרפות משרירי הצוואר, להחזיק אותם במצב ישר, מבט מעלה, ככה שלא ייצור לכם לחץ על חוליות גם הצוואריות, גם עמוד השדרה. אוקיי, ברגע שאתם תשחררו, תעשו מעין כפיפה של השריר שנקרא סטרנוקלידומסטואיד, או שריר מפנה העורף בעברית. בדיוק.
תרגישו כאבים, אפילו יהיה מצב שיתפס לכם המפרק. אנחנו שמענו גם מן הסתם הרבה מקרים שאנשים עשו פריצות דיסקל עקב לחיצה חזקה על ה... לחלוטין. מעולה. עם הזמן רכשתי עוד תעודות, נכנסתי לעולם הכבדי משקל, אנשים חולים, שיקום, אוסטופורוזיס ומחלות למיניהם. אוקיי, בוא תספר לנו קובי איזה עוד תרגילים אפשר לעשות לשרירי הבטן. יש לנו את מה שנקרא בטן תחתונה. את האמת אני אגלה לכם, אין דבר כזה שנקרא בטן תחתונה בשפה המקצועית, כי נכון, יש לנו את מה שנקרא ישר בטני, זה שריר אחיד, שהוא מלמעלה עד למטה. מלמעלה, כלומר מהעצמות כאן, נתפס לפה ועד לעצם האגן. בדיוק. אז לכל מי שמרגיש כביכול בטן תחתונה, אז... אבל בוא נסייג את זה ונגיד, זה שריר אחד כמו שקובי אמר, כמובן אם אנחנו יודעים את הקיבוץ מתחיל מהאזור התחתון, אז קוראים לזה בטן תחתונה, כלומר קיבוץ מהאזור הזה, ואם עושים קיבוץ מהחלק העליון, קוראים לזה בטן עליונה, למרות שזה שטויות, זה שריר אחד, שאם הקיבוץ מתחיל מאזור מסוים, אנחנו יותר נותנים דגש על האזור הזה, זה הרעיון הגדול. ואין דבר כזה בטן תחתונה עליונה, כמו שקובי הסביר. אז לכל הבנות, בנים שרוצים את המשפח הזה שאתם מדברים עליו. החיתוב הזה, כן, בדיוק. אז זה אחד התרגילים שאני מאוד אוהב. הוא עובד מאוד חזק, ידיים לאחור, נמתח את הגוף בצורה ממש ישרה, וביחד עם קיבוץ של הפה לגוף עליון, לתחתון. התרגיל הזה נקרא עולר, נכון? כן. אוקיי. זה תרגיל מאוד קשה נראה. הוא תרגיל שאתה צריך מאוד בטן חזקה. ואז בעצם אנחנו משלבים את הבטן העליונה עם תחתונה ביחד, קיבוץ גם מכאן וגם מכאן, לכן זה יותר קשה. בדיוק. תורידו את הרגליים עד למטה, אפשר להשאיר באוויר למי שהוא מקצועי. או יותר רוצה להקשות על עצמו. בדיוק. גם 3-4 סטים, 10-15 חזרות, ותגיעו לבטן, אפשר להגיד, מושלמת. ולאט לאט עם השנים צברתי עוד ידע ועוד ידע, מתעסק בתחום הפיטנס נשים גברים. תרגילים אנחנו יכולים לעבוד למותניים, לצדדים. תרגיל שעובד גם על יציבה, גם על שריר האלכסונים, זה תרגיל יותר למתקדמים, בצורה כזאת. כלומר, פה אנחנו עובדים גם על המותניים וגם על הירכיים, נכון? על המרחיקים. וגם על שריר, חשוב לדעת לציין, שפה אנחנו עובדים על שריר שנקרא קוואדרט לומברום, זה שריר המלבן של הגב, אוקיי, שהוא נמצא פה, אבל הוא עובד על הצד השני שלו בעצם, וגם על המרחיקים, שזה השרירים שנמצאים בצידי הירך. בדיוק. נשים, גברים, לעצב את הגוף אפשר בכל דרך. אוקיי. אם זה בבית, אם זה בחדר הכושר. קובי, בוא תן לנו עוד תרגיל לשרירי הבטן. יש לנו את התרגיל הבא. התרגיל הבא נקרא פלנק. תרגיל שעובד סטטי על הבטן. תרגיל שהוא מחזק את הבטן, את שרירי הליבה. בעיקר. הקור, שמאוד צריך לתרגל אותו. אז בוא תרגיל לנו. מבטרים עליו, וזה לא הכי טוב. כי זה קשה, אז רוצים ליותר. בדיוק. עבודה קלה. נכון. בוא תדגים לנו, קובי. עמידה. על 6 מרפקים לפנים, קצות האצבעות בצורה כזאת סטטית, בטן אסופה. טוב, זה נראה קל, אבל זה בטח מאוד קשה. יש כאלה שעובדים על פי זמן, יש כאלה... על מה אתה ממליץ? אני אומר, תעבדו על פי זמן. ככה תראו את היכולת שלכם ואת האופציה שלכם להתקדם. אוקיי, תרגיל הבא, תרגיל גם לאלכסונים, תרגיל שהוא מפתח את האלכסונים גם ברמה מאוד גבוהה. הכוונה היא כאן כמובן לצדדים, לחלקים האלה. אלכסונים זה תמיד האזור הזה, ידיים מאחורי העורף, צורה כזאת, 1. גם 3-4 סטים, בין 10-15 חזרות. עמידת 6, אוקיי, כפיפות, אגן, בצורה כזאת.
וואה, זה תרגיל שנראה מאוד קשה. חברים, זה תרגיל שהוא למתקדמים, תרגיל שמכניס את הישר בטני מלמטה למעלה, תרגיל שמחזק את שרירי הליבה, איכותי מאוד, מתקדם מאוד, מחזק את הבטן ברמה מאוד מאוד גבוהה, מומלץ להכניס אותו לסטים של בטן, בין 3 ל-4 סטים, 10-15 חזרות, והוא בונה את השריר מאוד מאוד חזק, מומלץ. אז קובי, בוא תספר לנו באמת כמה מילים ככה אודותיך, מה אתה עושה כרגע כיום בחיי היום-יום. אוקיי. אז ככה, אני מתעסק בתחום הפיתוח גוף נשים גברים, מזה כבר כמה שנים.